היי אנשים, היום אני רוצה לספר לכם על בראוזר אקסטנשן חדש שגיליתי שעוזר לנו לרגל אחרי חנויות שופיפיי. שימו לב, רק חנויות שופיפיי, אנחנו נוכל לדעת איזה פרסומות עושה אתר ספציפי, כמה אנשים נכנסים לשם כל חודש, כמה מוצרים יש בחנות, וזה בקליק אחד, אפשר להיכנס בחינם ואפשר לקנות כמה קרדיטים. תראו איזה אוצר, אנחנו רואים פה מוצרים טרנדים בחנות, זאת אומרת שהם מקבלים הרבה טראפיק, הרבה חשיפה, או שקמפיינים מביאים למוצרים האלו, אנשים מעדיפים להקליק שם או מגוגל. הנה תראו, זה לא מתחרה של לקוחות שלי, אבל זה חנות שנקרא מלקולה, אני קניתי שם בושם ומאוד מאוד התרשמתי מהשיווק שלהם, אז פשוט התקנתי את הפלגין הזה שנקרא קואלה, ופה אני יכולה לקבל נתונים שונים. אז קודם כל אני רואה שלמשל הם לא עושים בכלל קמפיינים בגוגל, לדעתי זה טעות או שיש איזושהי בעיה עם המערכת, והם כן עושים קמפיינים בפייסבוק. המערכת מראה לי את כל המודעות הפעילות, אבל תכלס אני יכולתי לראות את זה גם ב-Ads Library, אבל יש נתון שבאמת באמת קשה לקבל אותו, וזה נתון של כמה כניסות באתר יש. שימו לב, קיבלתי פה נתונים של כמה טראפיק יש להם כל יום, כל חודש. אז בעצם הוא אומר שבערך בחודש יש להם 22,000 ביקורים, זה לא מעט, זה אומר שביום בערך כ-800 אנשים מבקרים, ככה בערך, והם נשארים די הרבה זמן, כאילו אתם רואים 345 שניות, זה לא מעט, ואתם רואים כאילו יש להם איזושהי תנודתיות, אבל תודו שזה מידע מאוד מעניין, וגם מראים פה שהרבה זה כניסות ישירות, כנראה לקוחות שכבר מכירים את החנות, או לפעמים דיירקט זה כל מיני דיבורים בוואטסאפ. אנחנו רואים שהם משתמשים הרבה באימייל מרקטינג, והם הרבה מופיעים בסרצ', כי באמת אם תחפשו בזה, כנראה זאת הסיבה למה הם לא עושים גוגל, כי כל בושם שתחפשו הם מופיעים בגוגל באורגני. זה נתונים לדעת מה, משום מה יש להם הרבה חיפושים מארצות הברית, אבל כאילו זה אתר ישראלי, כן? זהו, מעניין. אני הבנתי שגם איכשהו דרך הפלגין הזה אפשר למשוך פיננשיאל דאטה, זאת אומרת כמה הם מרוויחים, וגם אנחנו יכולים לדעת איזה פלגינים ואפליקציות מותקנות להם בחנות, אפשר ללמוד מזה. יש פה את הטמפלט שהם משתמשים באתר שלהם. תראה, אני שאלתי את הצ'אט שלהם, את הקואלה, לגבי החנות הזאת, היא הלכה לחפש את התשובות. אני בינתיים עוצרת את זה עד שתיתן לי איזושהי תשובה. בינתיים אתם יודעים מה, אני אראה לכם עוד נתונים מעניינים. אפשר לראות פה שהם פעילים בישראל, ורואים כמה מוצרים יש להם, 1,400 מוצרים. החנות נפתחה ב-2022, הם כבר פעילים 3-4 שנים, אתר מאוד מצליח, זה יכול לתת תקווה למשקיעים, ליזמים, וגם אנחנו ממש יכולים לעשות פה טראק שופ. נו קאלה, שאלתי אותה והיא כאילו לא הביאה לי תשובה, אבל אני הבנתי שאפשר גם איפשהו פה לקבל תשובה כמה ממש הם מרוויחים וכמה המחזור שלהם. ספרו לי אם אתם מכירים את הכלי הזה.